مين معي؟ بحكي معك الكابتن جولان من الجيش الدفاعي الإسرائيلي. أهلين. أنت وين موجود حاليا؟ المشروع عند أهلي عند أخوي. מחדרים קטנים, אטומים לרעשים אי שם במרכז הארץ, מתנהל אחד הפרויקטים השאפתניים והמשמעותיים ביותר של המלחמה הזאת. הנעת יותר מ1.5 מיליון בני אדם. בתחילה מצפון הרצועה לדרומה, אחר כך מח'אן יונס, למוואסי ולרפיח. وين بالضبط أنت في خان يونس؟ خان يونس حي الياباني الإماراتي. המטרה, להימנע מפגיעה בחפים מפשע ובמקביל, לנקות את זירת הקרב מאזרחים ולהותיר שם רק את מחבלי חמאס. اسمعني، هاي الرسالة مهمة من أجل سلامتك وسلامة عيلك. أنا بطلب منك إنك تخلي فوراً لجنوب خان يونس للملاجئ المعروفة في المشفى عندكم. لا مش موجود بالشمال، طلعت من الشمال رحت على الجنوب على منطقة المواصي عند شو اسمه اللواء تاع الوكالة. ممتاز، كل عيلتك موجودة هناك؟ كل عيلتي طلعت كل عيلتي. الله يخليك. بارك الله. مع السلامة. תקשיב לכם, התפנה. נכון. לחובבי הסטטיסטיקה, השיחה הזו עם ג'ון דו, אותו אלמוני מח'אן יונס, היא רק אחת מ50,066 שיחות שנעשו מתחילת המלחמה. הצטרף ליותר מ12 מיליון הודעות מוקלטות ו14 מיליון מסרונים, והכל מנוהל מכאן, מהחדר הזה, על ידי אנשי יחידת 504. בניגוד למבצעים אחרים, שגם אז עשינו פינוי אוכלוסייה, השיחות הן שיחות מכבדות, הרבה פעמים אפילו אומרים לנו תודה, שאנחנו רגע עושים את השיחה ומפנים אותם, מתוך איזו הבנה רגע שהשיחה הזאת נודעה למענם, לשמור על חייהם. אחד הסיפורים רגע שהיה לנו פה, שדיברנו עם משפחה שהייתה אמורה להתפנות דרומה, ואב המשפחה אומר, אני לא יכול לרדת כי יש אנשי חמאס שיורים עלינו ומונעים מאיתנו את הירידה דרומה. בקו פתוח שאנחנו מדברים איתו, הוא נותן לנו מיקוד מדויק איפה החמאסניקים נמצאים. יש לו מחסום ודאי וכל מי שנמלט מזרחה הוא כנראה מנסה לרדת דרומה איכשהו. בהמשך, כאילו, להצטרף דרומה. אנחנו מעלים כלי באוויר, הכלי מזהה באמת 4 פעילי חמאס שחוסמים את ציר סלאח א-דין שיורד דרומה. אנחנו יורים בהם, מחסלים את הרביעייה ובעצם פותחים את הציר ומאפשרים להם לרדת דרומה. הוא גם אמר תודה. في عندي مشكلة في بيتي. خير إن شاء الله، شو صار؟ مش تحكي دعاني، ما بنقدر نخرب، دعونا نطلع من البيت. احنا من يوم الحرب لليوم مانعين نطلع. لا ما حد يسألكم. احنا في بيتي، احنا ما بخلونا نطلع برا بيتي. مين قالك هيك؟ هم كانوا التنظيمات يمنعونا، ما بخلونا نطلع من البيت. فرجني وين هم موجودين واحنا بنعمل احنا بنحل المشكلة، وينهم موجودين؟ ما حد بيصل عند صلاح الدين، جابوا صلاح الدين بتقعدوا برجعونا ممنوع. هدول جماعة الحماس، بس انت عارف واحد منهم بالاسامي بالاشي وينهم موجودين؟ انا ما بقدر احكي معهم، انا ما بقدر احكي معهم لانه يطلعوني في المعبر بقول لك انت ممنوع ترجع خطر له بيتك. הסיפור הזה מתמצת חלק גדול מפעילות 504. יחידה שבבסיסה עוסקת בהפעלת סוכנים ומקורות מעבר לקווי האויב, אשר בחודשיים האחרונים מצטרפת למאמץ המלחמתי בזירה שאיננה טבעית ליחידה. לצד הפקת מודיעין אנושי, אחת מגולות הכותרת של היחידה היום היא פינוי האוכלוסייה. יש פה רגע צבעים שונים, אגב הצבעים כדי שהם ידעו שזה כרוז חדש. בנוסף לשיחות הטלפון, כאן כותבים, מעצבים, מדפיסים, ואפילו המציאו את השיטה לפזר את הכרוזים מעל שכונות שלמות בעזה, שקוראים לתושבים להתפנות. דוגמה רגע מאחד הכרוזים שיצאו כבר. אז ככה זה מודפס, נחתך, וגשם של... תחדיר עג'ל, לסוכן מען, חמד, בני סוהיל, אל-כתיבה, כל זה ח'אן יונס, מזרח ח'אן יונס. כן. כמה הם נענים לזה עכשיו, ח'אן יונס? מאוד, מאוד. צריך לראות, פה שמנו את הברקוד של הפיקוד, שמראה מפה אינטגרטיבית של הפינוי. הייטק. פינוי בהייטק. לגמרי. اسمع أنا بدي تطلع من البيت وتروح لشرق غزة لبلدة القديمة لمدرسة صلاح الدين. اوكي وفورا لانه بعد شوي في كثف شديد. حماس شو بيعمل بالمنطقة اللي انت ساكن فيها؟ على الطلاق ما بنشوف حدا فيهم يفضع عرضهم، كلهم متخابين واحنا اللي بنموت قاعدين. يعني الكل تحت الشرع بالنفط صح؟
والله ما بنعرف وين هم حط. والله يا زلمه عارف المشكله انه احنا قاعدين بنموت وهم اللي بيعيشوا، وحظ الله ما بنشوف وجههم حتى. بس اختموا لك شرموطه يصبح عرضهم نكبونا ونكبوا غزه معانا. إذا واحد بيطلع ضد حماس بقتله؟ هذا قصدك؟ طبعا انت بتفكر في حد بيقدر يحكي كلمه او حد يطلع في الشارع يقول ايش بتسوي حماس؟ بتتدمر يا عمي، بتموت الناس، انت بتعرفهمش كيف بغزه قد حالهم هدول وما بتعرف لهم وجه من دفع. למי את מתקשרים? בעיקר מחפשים משפיענים, אנשים ברגע שיודעים להשפיע על אוכלוסייה, מוכתרים, מנהלי בתי ספר, רופאים, דמויות ציבוריות. אחד ממשפחה מסוימת, מבלי לציין שמות, אמר שהמשפחה שלי מסוכסכת עם חמאס. אני מאוד רוצה להתפנות, אבל הם נמצאים צמודים אלינו. הם רצו לבוא ולעשות מין קו הגנה אצלנו בבתים, אבל אנחנו לא מאפשרים להם. כל החבר'ה אצלנו בשכונה בעצם רדפו אחריהם. אחרי חמאס? אחרי חמאס. רצינות. כן. אם כי צריך להגיד, זה עדיין בשוליים, תופעות כאלה של... בדיוק. מרי אזרחי נגד חמאס. כן. כדי לתת לחוש הריח שלנו לעבוד, לחוש את מה שקורה בתוך עזה, ניצלנו את ההזדמנות לדבר, הפעם מול מצלמה, עם תושב ח'אן יונס. الو السلام عليكم. حياك الله استاذ. بدي أسألك لو سمحت، شو الوضع عندكم؟ قصف في كل مكان وصح في كل حاجة، ما في مية ما في أكل. شو بالنسبة لمساعدات الوكالة؟ مساعدات الوكالة الناس خشت على المخازن وسرقتها، ولنا فترة بنستنى الطحين وكل يوم بنروح وبنرجع على الفاضي، ما في طحين ما في، لأنه الناس خشت على المخازن في الصناعة وسرقتها وما في. الحكي إنه حماس برضو سرقوا الأكل والشغلات. والله إحنا شفنا ناس فاتت وسرقتها، لكن هل هم حماس؟ هل هم ناس عاديين؟ هل هم حرامية؟ ما بتعرف مين اللي سرق. بتشوف حماس في الشوارع؟ بتشوفوهم؟ لا ما في حدا منهم مبين، الناس العاديين هم المواطنين اللي بالشوارع. والقسام وينهم؟ تحت الأرض ولا وين؟ ما حدا بيعرف وينهم، أما بصنعوا الله أعلم. وشو أمل الناس؟ يعني كيف بدها الحرب تخلص؟ نهاية الحرب إنه تخلص الحرب، تصير هدنة، يصير حل، يصير اتفاق سلام نهائي، الجميع يشعر بالأمان وترجع حياة الناس طبيعية زي ما كان. مع حماس ولا بدون حماس؟ الناس بدون مع حماس أو بدون حماس، الناس بدها أمن، الناس بدها تنام مرتاحة، بدها توفر لقمة عيش أولادها. دير بالك على حالك، روحوا على المواسي، روحوا على الجنوب، مش عارف وين، عشان تحموا حالكم. إن شاء الله. شكرا، مع السلامة. וכמה מידע זורם בשיחות האלו. אנשים פורקים, מספרים הכל. למשל מוניר שנמלט לדרום הרצועה לאזור ההומניטרי, ומסביר לאן הולך המזון שנכנס לעזה, ובעיקר מספר שהאום וחמאס חד הם. ليش المساعدات حرامية؟ يعني في هناك عناصر حماس اللي عم ياخذوا من هذا الأكل من المساعدات الإنسانية. أكيد ما هم وين حماس وين موجودة، وين بتكون موجودة بتخرب. بس هذا المكان هو للمساعدات الإنسانية، يعني يجب عليهم أعطاء الغذاء إلى المدنيين. شو دخل حماس هناك؟ ما هو حماس يا سيدي العزيز، حماس حاطة ايدها على كل حاجة عشان تبقوا انتم فاهمين. حماس حاطة ايدها على موظفين الوكالة، هم القيادات في رئاسة الوكالة، هم المسؤولين في الجمعيات، هم المسؤولين في هان وهان. من يوم ما مسكوا البلد هم ماسكين كل حاجة إلها سيطرة على البلد. يعني ما عم يعطوا المدنيين ولا أي غذاء؟ بيعطوا خصاتهم بالأول. ولين الوكالة كمان عم يتعاملوا مع حماس؟ سيدي موظفين الوكالة هم حماس. موظفين الوكالة هم حماس؟ هذه حاجة بعيدة عنكم، بس هي أكيد مش بعيدة عنكم. اللي ماسك يعني رؤساء الأقسام أو القيادات المناصب هذه في الوكالة هم نفسهم من أعضاء حماس. אלא שחלק גדול מפעילות היחידה הוא לא רק שיחות אקראיות עם עזתים, אלא דווקא עם מי שמחזיקים במידע משמעותי, לפעמים כזה, המשול לזהב. אתה רוצה להגיד לי שקיבלתם למשל טלפונים מאנשי חמאס? חמאס? אפילו נוח'בה? גם. מה הם רוצים? לתת מידע. חלקם עושים את זה מרצון לנקמה, חלקם מבינים כנראה
שהסיפור החמאסי ברצועה הולך להיגמר. חלקם עושים את זה בחיפוש אחרי תועלת אישית, בין אם כספית או תועלת אחרת, לעזוב את הרצועה. זה מפתיע אותך? שאיש נוח'בה מתקשר אליך? זה לא משהו שאתה רגיל. שאיש ביטחון מהצד השני מתקשר ומציע את עצמו רגע לגיוס, אבל אנחנו לא בתקופה רגילה. הכל פה השתנה. חוקי המשחק מבחינתם השתנו לחלוטין. זה שנכנסנו פתאום לבתי חולים ושבר אותם. הם הבינו שאין שום מקום בטוח עבורם ברצועה. התקרבתם לסינואר? לא. אבל מידע ערכי ביותר. החל במיקומי כוחות, מיקומי מערבים, פירי מנהרות, בתים ממולכדים. זה מידע ערכי מאוד שאנחנו סוגרים עליו מעגל בזמן קצר, והמודיעין שאנחנו מפיקים כאן, מאותן שיחות, מגיע לנציגים שלנו שנמצאים באוגדות, או שזה מגיע לכוחות המתמרנים, או שזה מגיע לתת תקיפה בחיל האוויר ומופצצת מטרה. צריך להבין, חלק גדול מהמידע בזמן לחימה שזורם מעזה מגיע דרך הפעילים שנתפסים בשטח או מסגירים עצמם, אלו שעוברים תחקור ראשוני על ידי קציני היחידה, אחרים אגב מתוחקרים על ידי השב"כ. شفت حوالي القراب القراء شفت كتير يعني بعدوا 80 90 100 بيصلوا ل 100 لمين؟ للمخربين مخربين لحماس حماس وجهاد في مستشفى شفا في القدس شفا. וזו כבר דוגמה לחקירות של יחידת 504. הנחקרים עזתים שמספקים מידע בזמן אמת ועדויות על תשתיות חמאס בעזה, על זהות מחבלים, על מנהרות, מלכודים, ומה לא. الفرشة يكون جواتها قاذف اللي هو روكت أو قذائف أو كلاشينات. هذا اللي أنا شفته. كم مرة علي كثير يعني يوميا لازم تشوف هذا المشهد. لما رحت على مستشفى الرنتيسي تمام وجدت كتاب رسام محتمين في المستشفى 100 نفر عاملين نظام خيم تحويطات كل مجموعة لحال 4 أو 5 أنفار كل مجموعة لحال قاعدين حوالين المستشفى. وليش استعملوا المستشفى يعني شو عملوا بالأيام وبالليالي؟ تنفيذ هجمات. بالنسبة للمستشفى المعسكر كان موجود 7 أنفار تابعين لحماس. شوفهم؟ صحيح مدني בלבוש מדני. אני חושב שהזוועות של 7 באוקטובר, הרבה מהרצועה לא הסכימו אותם. זאת אומרת, זה לא מייצג אותם. נחצה פה איזה רף שמבחינתם הבינו שזה משהו שונה, מזעזע ולא מייצג. חלקם מבינים שראו את התגובה הישראלית, מבינים שימיו של חמאס ספורים, זאת אומרת כשלטון. התובנה הזאת באמת חושב שהיא מחלחלת? אני חושב שכן. מה המוטיבציה העיקרית לאנשים לעבוד איתכם? ראשית, הוא רוצה קודם כל שלא נפגע בו, שנגן עליו ונגן על משפחתו. אני חושב שהוא רוצה עתיד יותר טוב. והוא פה מתוך אינטרס אישי של הגנה עליו ועל משפחתו, וליום שאחרי, אני מניח שהוא רוצה שנעזור לו לצאת משם. אתה רואה אנשים, גם פעילי חמאס, גם אנשי ביטחון, שנותנים מידע על אנשים שלפני רגע הם נלחמו צד לצד צד איתם. וזה קורה בדחיפה דווקא מהצד העזתי אלינו. זה לא שניסינו לשכנע מישהו, זה מגיע באופן טבעי. שיחה מעניינת שקיבלת, או זהות של מישהו מעניין? פעיל נוח'בה. שהשתתף ב7 באוקטובר הוא לא הודע שהוא השתתף, אבל הוא אומר שהוא מכיר מנהרות, הוא נתן גם מידע ערכי על מנהור. מקרה מעניין נוסף של עזתי שהיגר לאירופה, ואתה רואה אותו מתעקש לתת לנו מידע, והוא לא מבקש דברים. יש כאלה שפורסים לך את זה על השולחן מהר מאוד, מה אני רוצה, בתמורה למה שתקבל. ודווקא הבחור הזה, האירופי, הוא לא קיבל כלום. כי הוא שונא את חמאס. שונא חמאס, ופה אתה מבין שכאילו משהו השתנה שם.
ואם הטלפונים האלו נשמעים כמעט דמיוניים, מה תגידו על הסרטון הזה ב-VR? הכנה לכוחות שנכנסים, ובעיקר כיצד הושג. אנחנו שלחנו סוכנים שלנו לצלם את עזה ב-360, ובעצם הנגשנו את כל צירי התמרון לכוחות המתמרנים לפני שהם פגשו את עזה. שנצלול לעזה? תהנה. יאללה, קדימה. אז איפה אנחנו עכשיו? עכשיו בשוג'עיה. אני בשוג'עיה? כן. תסתובב ימינה שמאלה, תראה את העיר, את הרחוב, הכל. טוב, לטובת הצופים שלנו, זה הלב של חמאס. יש לך מושג איך זה נראה היום, אגב? קצת יותר שטוח. נשאל הצופה שלי, יש לכם תמונות כאלה של דרום לבנון? ביירות? דמשק? אז הצופה שלך יכול להיות רגוע. הכל בסדר. הכל בסדר. אנחנו צריכים כל פעם לפתור איזושהי חתיכה בפאזל לטובת התקיפה של המטרה. בין אם זה להבין איפה מישהו מתגורר, איפה הוא נמצא עכשיו, דברים בסגנון הזה. אנחנו פועלים עם אזרחים ברצועת עזה שבעצם מנדבים לנו מידע, וככה אנחנו יודעים לשקף את המידע הזה בחזרה לאמן, החוקרים יודעים לתפור את המטרה וחיל האוויר מוריד אותה. בין האנשים שפגשנו במטה 504 הייתה נטע, שם בדוי, קצינת מודיעין שאחראית בין היתר על בניית בנק המטרות, אלא שהסיפור אצלה הוא הרבה יותר אישי. החשבון שלך עם חמאס אבל נפתח הרבה לפני כן. החשבון שלי עם חמאס התעמק בצוק איתן ב-2014, שקלתי את אבא שלי. איך הוא נהרג? נהרג מפגיעת פצמ"ר בקיבוץ, בצוק איתן. מאז מקדישה את חייך לנקמה באויבים? אני לא מאמינה בנקמה, אני לא חושבת שזאת הדרך. אנחנו לא באים מרוע ואנחנו לא באים מרצון לנקום, אנחנו באים מרצון להגן על הבית ועל המשפחה ועל המדינה. והיא הגנה על המשפחה. ב7 באוקטובר נטע מצאה עצמה מדברת עם אמא, תושבת העוטף, האם שוחחה עם ביתה בלחש מהממד במשך שעות. ונטע, היא כבר נבטאה בין האם שבסכנה למדינה שבהלם. אמרתי להציע חוצה, תביא מטען, תביא משהו לאכול, כי היא תקועה שם מ-6 בבוקר, תביא סמרטוטים ודלי מים, כי זה הפתרון שהיה לאנשים ששרפו להם את הבית ולא היה להם אוויר, אבל אף אחד לא שומר בממד סמרטוטים ודלי מים. וכל הזמן הזה, אני בכלל עסוקה בלנסות לאתר מטרות בעזה. כן, ואמרתי לה, תביא סכין. צריך. אי אפשר להימנע מהשאלה, איפה הייתם ב7 באוקטובר? לכאורה, אתם יודעים הכל על הכל. מה אוכל פעיל חמאס כזה או אחר לארוחת בוקר. ועדיין את האירוע הכי גדול, הכי משמעותי, הכי דרמטי, פשוט חמק לכם מתחת לאף. זו שאלה טובה. אנחנו מתחבטים איתה מהשביעי. אבל אנחנו מתרכזים בלנצח. אנחנו צריך לבדוק איפה היינו ואיפה לא עמדנו בהסכם. המחשבה על זה שהייתם מפעילים, אתם ושב"כ, אנשי נוח'בה, שכנים של הנוח'בה, אמהות של הנוח'בה, אבות שלהם, לא משנה מה. כל כך הרבה אנשים היו ברקע של הדבר הזה, ובכל זאת עובר לנו מתחת לרדאר. לא באמת יודע לענות לך. אני רוצה להאמין שאם זה היה קורה, אז אולי התוצאה הייתה שונה, אבל לא בטוח. זאת אומרת, היום זה מין חוכמה שבדיעבד לגבי אם היה סוכן במקום כזה או אחר, היינו עדיין מבינים מה קורה, כי היו סימנים. אבל שוב פעם, זה משהו רגע שצריך להתעסק איתו אחרי המלחמה. מה החלום שלך? החלום שלי? להביא מידע על מי? על מה? החלום שלי זה לא להביא מידע. החלום שלי זה שלא יהיה צורך בלהביא מידע. שזה ייגמר. זה החלום. ועל הנייה, כאילו, זה יהיה נחמד, אבל זה החלום.